יופי. ומי עושה כביסה? תשאיר לך, שפר, תשאיר לך את הבקבוק שלך פלסטין עד שהחילוץ יבוא. תביא את המשקפיים. את המשקפיים של... עזוב. תראה אותם. אין פה. אני רוצה למשוך אותם. למעלה, שיראו קצת את כל הכביסה. עוד למעלה. תביא את המשקפיים. תן לי, אני למעלה. למה? זה בסדר, אין גיף. לא, העיניים שלך לא נורא. מה עשית עם היד? אחורה או קדימה? אחורה. אבל... אחד אחורה, אחד קדימה? בדיוק, כן. ותצמד עם הזה, תרים את הכתוב ממש לפה, שפיע. בדיוק, נכון? בדיוק. צמד לשם, למרות שאתה רחב פי 2 ממני. למה אתה מלכלך? אמרת במצוקה ואתה יורד עליו. טוב, זה שיצאת לא אומר שאתה יכול כבר להרוס את הצילום. חבר'ה, זה תאומים. כן, הנה זה ראש! זה בן! זה בן! אבל לא במכוער, תכניס. כן! נראה לי... תראה למצלמה? זה מלוכלך, מי עשה את זה? זה דווקא זה על... רק ינקי יכול להיות כזה מנוול. מה? רק ינקי. רק ינקי? חשוב לי זה יעניין אותך. עכשיו תוכל, לך. שנייה רגע. כל אחד צריך צילום, לא? תראה איזה גודל יצא משם. בואו, תעמדו שניכם שם. לא היית איתנו בהתחלה. אתה מבין? איך המקל עליך אם היה לך קרבין? נו! טה-טה-טן! טה-טה-טן! טה-טה-טן!